פושקה, אתה עוד ער? מאוחר מאוד. היית צריך להיות כבר במיטה מזמן. יש לך טיול מחר. אתה לא תקום בזמן. אל דאגה רבנו, הכל יהיה בסדר. עוד משחק אחד, שניים, שלוש, ארבע, חמש, ואני הולך לישון. פושקה, הספקת לשכוח מה שקרה לך בשנה שעברה? תזכיר לי. גם אז, לילה לפני הטיול, הלכת לישון מאוד מאוחר. קמת מאוחר ופספסת את ההסעה. וכל הכיתה שלך נהנתה בטיול השנתי, ואתה נשארת בבית. נו, באמת, רבנו, זה היה לפני שנה. אני עכשיו גדול יותר, בוגר יותר, אחי יותר. אמרתי לך, אל דאגה, אני בקלות אקום בזמן מחר בבוקר. חוץ מזה, מה שהיה היה, עבר, נגמר. נכון, אבל חשוב ללמוד מטעויות העבר. מי אמר? משה אמר, זאת אומרת שר. שר? בערך. אני אסביר. בפרשת השבוע, משה מקריא בפני כל עם ישראל את דברי השירה שכתב. ממתי משה רבנו כותב שירים? זה לא שיר רגיל, זאת שירה. שירה שבה משה, בין היתר, מזהיר את בני ישראל, שאם בעתיד, שכבר לא יהיה איתם, לא ישמרו את התורה והמצוות, השם לא ישמור עליהם, והאויבים שלהם ינצחו אותם. כמו שקרה בעבר. היי, אבל למה לאיים? הוא לא מאיים. הוא מציע להם ללמוד מטעויות העבר של אבותם. וכך הוא אומר להם, זכור ימות עולם, בינו שנות דור ודור, שאל אביך ויגדך, זקניך ויאמרו לך. הוא מבקש מהם לשאול את אבא וסבא שנענשו בגלל טעויות שעשו בעבר, כדי שהם לא יחזרו על הטעויות האלה. רק כך יהיה להם טוב יותר. אז אתה בעצם מבקש ממני ללמוד מטעויות העבר שלי, כמו שמשה ביקש בבני ישראל? ללמוד מטעויות העבר שלהם. נכון מאוד, פושקה. אז קדימה, גש לישון. אבל השעה 2 בלילה, אין סיכוי שאני אצליח לקום בזמן מחר לטיול. אבל לפני רגע אמרת לא לדאוג ושבקלות תצליח לקום. רבנו, אני פשוט לומד מטעויות העבר שלי. אני לא אצליח לקום, מה עושים? אל דאגה, פושקה. אני יודע מה יגרום לך לקום. בטוח? בטוח. חלומות פז, פושקה.